התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. תו של רן זהבי לליגה הסינית היא לא ספק העברה המדוברת של הקיץ. החלוץ הלוהט עבר לקבוצה הסינית תמורת סכום חסר תקדים בקנה מידה ישראלי של 7 מיליון יורו. מכבי חיפה העונה נחלשה לעומת סיום העונה שעברה. צריך לשים לב, מי שעזר את מכבי חיפה, אחין עזרא, יוסי בניון, שחקנים יצירתיים. שמעת, באמת יואב כץ נמצא בארץ, כמו כן הוא גם יצא במהלך לאוהדי הפועל חיפה, שכל האוהדים שבאים בקבוצות אדומות יוכלו להיכנס חינם ליציע המזרחי, אולי ככה קצת למלא את סמי עופר טיפה יותר במשחק קריטי כזה. בוא ניגש שנייה רגע באלירן עטר, יצר דבר כמה פעמים בעבר, ששחקן שלא רוצה להישאר בקבוצה, לא יישאר בקבוצה. מה זה אומר לגבי אלירן עטר? אין ספק שמה שהיה חסר במשחק הזה, זה היה באמת קשר עושה משחק. גילי ורמוט ניסה פה ושמה, אבל זה היה חסר, חסר מאוד. הרים הוא גבה נוכח המעבר המפתיע, אבל זהבי כמו זהבי עושה את מה שהוא יודע הכי טוב. לכבוש ובצורות. בשלושת המשחקים האחרונים בהם לקח חלק, הבקיע חלוץ 6 שערים ונבחר פעמיים לשחקן המחזור. התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי. לפרטים והרשמה 1599-50-2014 www.sportpanel.co.il. חפשו אותנו גם בפייסבוק.